שלום לכולם, אני ליה. או בסדרות אני יכול להיות דמות אחרת. יכולה, כאילו. אבל מה זה משנה עכשיו? אתם איתי ואני איתכם. אז זה ערוץ חדש. אני ערוץ חדש, ואני מאוד מקווה להערכה. אני ממש צריכה את זה. ולקח לי המון זמן להבין איך אני עושה את הסרטון הזה לקהל הרחב. אז בבקשה תעשו לי הערכה. אז כן. אני עמוד חדש, ובואו תכירו את הדמויות שלנו. את המשפחה שלי כאילו. טוב, אז זאתי המשפחה שלי. זה התינוק שלנו. עדיין אין לו שם, אבל יהיה לו. זאתי ליסה. וזאתי גאיה. זאת אמא שלי ג'וליה. שלום. זה אבא שלי דוד. שלום. אנחנו משפחת לזר. מאוד נקווה שתיתנו לנו הערכה. נעשה מלא סרטונים כיפים, סדרות וסתם סרטונים שהם בכלל לא יהיו סדרות של פרק אחד. אנחנו ממש מקווים להערכה. תודה שהכרתם את משפחת לזר. ביי.